פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תצא, היא הפרשה השנייה מתוך ארבעת הפרשות שקוראים במהלך חודש אלול. וכבר הזכרנו בשבועות שעברו שחומש דברים מתחיל בשלוש פרשיות של תוכחה: פרשת דברים, פרשת ואתחנן ופרשת עקב, ולאחר מכן שלוש פרשות שעוסקות במצוות, שזה פרשת ראה, פרשת שופטים ופרשת כי תצא. פרשת כי תצא יש בה את ריבוי המצוות הגדול ביותר שבתורה, 74 מצוות יש בפרשה הזו, והספר שפתי צדיק כותב שהמספר 74 מבטא עניין של עדות, כי 74 זה גימטריה עד, וזה גימטריה של עדות, כמו שמצאנו בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, יש לך שמע, יש לך עין גדולה, ובאות דלת של אחד יש לך דלת גדולה, שזה עדות שאנחנו מעידים בשמע ישראל השם אלוקינו שהקדוש ברוך הוא אחד, ולכן יש שם עין גדולה ודלת גדולה, כי הפסוק הזה מהווה עדות. אנחנו אומרים את הפסוק הזה בכל יום בקבלת עול מלכות שמיים, שחרית וערבית, ומלבד זה אנחנו בעזרת השם יזכנו הקדוש ברוך הוא להמליך אותו בראש השנה. אז הפסוק שמסיים את סדר המלכויות מסתיים, ובתורתך כתוב לאמור שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אז ממילא כותב השפתי צדיק ששבעים וארבע המצוות שנמצאות כאן בפרשה לפני ראש השנה מהווה המלכה של הקדוש ברוך הוא למלך. אנחנו היום בעזרת השם נתחיל לעסוק בעניין בן סורר ומורה, זה הנושא המרכזי שאנחנו נעסוק בו היום בסייעתא דשמיא. אבל אני חושב שאנחנו לא נסיים את השיעור היום, כי הנושא הוא קצת ארוך ומורכב, אז לכן נסיים אותו במבט אחד, ובעזרת השם בשבוע הבא יזכנו הקדוש ברוך הוא נמשיך את אותו רעיון, לא מבחינה של בן סורר ומורה, אלא במבט שתכף אנחנו נראה למה אני מתכוון, במבט של חודש אלול דרך הפרשה הזאת. הפרשה שלנו פותחת בנושא של יפת תואר: כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. זה תחילת הפרשה. וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה והייתה לך לאישה, והבאת אל תוך ביתך וגילך את ראשה ועשתה את ציפורניה והסירה את סמלת שביה מעליה ובכתה את אביה ואת אמה ירח תמימים, ואחר כן תבוא אליה ובעלתה והייתה לך לאישה. זה הפרשה שנקראת פרשת אשת יפה תואר. האלשיך הקדוש בתחילת הפרשה שואל למה התורה פותחת ביחיד ועוברת לרבים. כי תצא למלחמה על אויביך, לשון רבים, אויבים רבים, ולאחר מכן התורה עוברת ליחיד ונתנו, לשון יחיד. שואל האלשיך למה התורה פותחת ברבים ועוברת ליחיד. אומר האלשיך, אויביך, הפרשה מדברת יציאה לקרב כנגד האויב, אבל יש לאדם חוץ מהאויב שהוא יוצא להילחם נגדו, יש לו עוד אויב, והאויב המרכזי, האויב מספר אחת של האדם, זה היצר הרע. כמו שכותב בעל חובות הלבבות בשער ייחוד המעשה, שחכם אחד פגש קבוצה של חיילים שחזרו מהמלחמה הקטנה, אמר להם, חזרתם מהמלחמה הקטנה, היכונו למלחמה הגדולה. שאלו אותו, לאיזה המלחמה הגדולה אתה מתכוון? אמר להם, אני מתכוון למלחמה כנגד היצר הרע, שהיא מלחמת היצר הרע וחילותיו, שהיא המלחמה המתמדת ללא הפסק ומלחמה קשה. מגלים לנו רבותינו שהפרשה הזאת, פרשת יפת תואר, נועדה ללמד אותנו. ללמד אותנו מה? שאדם צריך לצאת למלחמה כנגד האויב שלו והוא היצר הרע. אבל יש לך כאן הבטחה אלוקית. כשאתה יוצא למלחמה כנגד אויב בשר ודם, לא בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לך לנצח אותו. ישנם קרבות שאתה תפסיד. אבל בקרב אחד מבטיח לך הקדוש ברוך הוא שאם תצא למלחמה תנצח, זה כנגד היצר הרע. כי תצא למלחמה על אויביך, האויב מספר אחד, מבטיח הקדוש ברוך הוא ונתנו השם אלוקיך בידיך,
ושבית השביו, תצליח לחטוף בחזרה את אותם אבונות שהוא לקח ממך, תצליח לחטוף ממנו בחזרה, וזה פירוש הדבר, ונתנו השם אלוקיך בידיך. אבל הקדוש ברוך הוא מיד בתחילת הפרשה אומר שאתה צריך לדעת שבמלחמת היצר נקודת הפתיחה היא שלך, אתה פותח בקרב, כי תצא למלחמה על אויביך. היציאה לקרב היא יציאה שלך. אם אתה יוצא לקרב, אני מסייע בידך, אני לא יוזם יציאה לקרב כנגד היצר הרע. היוזמה למלחמה צריכה להיות שלך, אבל יש הבטחה לעזר שמיים. מבטיח הקדוש ברוך הוא, אם תצא למלחמה תזכה לעזר שמיים. וחזלים מלאים בכל השס כולו, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ונפתח לכם פתח שהעגלות וקרונות יכולים לעבור. אם אתם תתחילו, אומר הקדוש ברוך הוא, פתח כחודו של מחט, התחלה, אני אתן לכם פתח שהעגלות וקרונות יכולים לעבור. אומרת הגמרא במסכת יומא, אדם מקדש את עצמו מעט, מקדשים אותו הרבה, אדם מקדש את עצמו מלמטה, מקדשים אותו מלמעלה. אומרים לנו חזל, אבל את נקודת הפתיחה אתה צריך לפתוח. הגאון מווילנה מבאר עם כך גמרא שמופיעה במסכת סוכה בדף נ"ב. אומרת הגמרא, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכולו. מה פירוש הדבר עוזרו? אומר הגאון מווילנה, אנחנו אומרים בתפילת העמידה, מלך עוזר ומושיע ומוגן. מה זה מושיע ומה זה עוזר? אומר הגאון מווילנה, מושיע זאת ישועה שאדם לא עושה כלום, שוכב על הרצפה חסר אונים, באים כוחות הצלה מפנים אותו, הוא לא עושה כלום, הוא לא יכול לזוז, אז זה נקרא מושיע. יש תהליך שנקרא עוזר. עוזר, אתה עושה מה שאתה יכול ומישהו בא לעזור לך. אתה עושה מה שאתה יכול, אתה רוצה לבנות את הסוכה, אתה לא יכול לבד, מישהו לעזור לך, זה נקרא עוזר. אומרת הגמרא, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. אתה תעשה מה שאתה יכול, אתה במה שאתה יכול תעשה תקבל עזר שמיים. רבנו יונה בתחילת ספרו שערי תשובה, ספר שכל אחד צריך לפתוח אותו בימים האלה, כותב רבנו יונה, והתבאר בתורה כי יעזור השם לשווים כאשר אין יד טיבה משגת, ויחדש בקרבם רוח טהרה להשיג מעלת אהבתו. מה כותב רבנו יונה? ויעזור השם לשווים. הקדוש ברוך הוא עוזר אם אתה מתחיל בהתחלה. אומר רבנו יונה בהמשך, בתורה כתוב קודם כל ושבת עד השם אלוקיך, ומיד אחרי זה כתוב ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. קודם כל ושבת, אתה צריך לחזור. אם אתה חוזר צעד אחד, הקדוש ברוך הוא מל השם אלוקיך, הוא אחרי זה יתערב להוריד לך, להסיר את תורלת הלב. החפץ חיים לומד את אותו עיקרון מפסוק בפרשה, פסוק אחר. אומרת התורה, לא תראה את חמור אחיך או את שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם, הקם תקים עמו. אומר רש"י בשם גמרא, אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, אמו עם בעליו, אבל אם הלך וישב לו ואמר הועיל ועליך המצווה, אם רצית לטעון טען, פטור. יש מצווה עזוב תעזוב עמו, אם בעל החמור אומר בוא תעזור לי להטעין את החמור, אבל אם הוא לא רוצה לעזור לו להטעין את החמור, הוא אומר אדוני יש לך מצווה, בוא בבקשה תזכה במצווה, תשב אני בינתיים יעשן סיגריה, אתה פטור מלעזור לו. עזוב תעזוב עמו, רק אם הוא עושה את זה אתה חייב לעזור לו. הלך וישב לו מן הצד, אומר אני עייף כבר, בבקשה תעמיס. הוא אומר תעמיס, תישאר פה עד שבוע הבא, תביא מישהו אחר שיעמיס. אומרת התורה, עזוב תעזוב עמו. אומר החופץ חיים, גם בתשובה זה ככה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה תשובה, עזוב תעזוב עמו. אם אתה מתחיל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עוזר לך. זה מה שכתוב כאן, לומד החופץ חיים את היסוד הזה. פרשת יפת תואר נדרשת בזוהר הקדוש לעניין המלחמה כנגד היצר הרע והדרך להילחם כנגד היצר הרע. כאשר מדובר באשת יפת תואר, אשת יפת תואר הוא גם מושג מושאל, היצר הרע מתחפש ליפת תואר, הוא מושך את האדם, הוא מפתה אותו לעבור עבירות. הדרך להילחם כנגד היפת תואר זה להביא אותה אליך הביתה ותשב בביתך חודש ימים ותבכה את אביה ואת אמה. במהלך התקופה הזאת היא צריכה לגדל ציפורניים ולהשיל שיער, כך אומרת התורה. למה? כותב רש"י בשם חז"ל,
שתהיה בת ישראל מקושטת והיא מנוונת. זאת אומרת שיראו בת ישראל לבושה כמו שצריך, נראית ברוך השם בסדר, והיא עם קרחת וציפורניים. אז זה מנוון אותה, זה מה שכתוב. אומר הזוהר הקדוש, זה דרך התשובה שניתן לכל אדם שרוצה לחזור בתשובה, כותב הזוהר, האור החיים מביא אותו, שאדם שחטא באמצעות עייפת תואר, הכוונה באותו יצר הרע שמנסה לפתות אותו בדרכים שנקראים יפת תואר, הדרך של התשובה שלו לבכות בבית חודש ימים, אומר הזוהר, אומר האור החיים הקדוש, לא הכוונה אצלך בבית, הכוונה לבית המדרש, וחודש ימים הכוונה לחודש אלול, שבני עדות המזרח כבר בסייעתא דשמיא התחילו לומר סליחות, זה זמן התשובה. ובכתה את אביה ואת אמה, הכוונה לקדוש ברוך הוא שהוא אבינו, הוא צריך לבכות את האמא, זו התורה הקדושה או כנסת ישראל, על כל עבירה שהוא עבר יש פגיעה גם בקדוש ברוך הוא וגם מה שהוא פגע בתורה הקדושה, ולכן מיוחד החודש הזה, כותב האור החיים הקדוש בשם הזוהר, לאדם לעורר רחמי שמיים במשך 30 יום, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. הגאון מווילנה במגילת אסתר, על פסוק שמופיע בפרק ב', לומד הגאון מווילנה את פרשת אשת יפת תואר לדרך תשובה לאדם, דרך פסוק במגילת אסתר. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, 6 חודשים כי כן ימלאו ימי מרוקיהן, 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים, ובזה הנערה באה אל המלך. אני מקריא כמה שורות בדברי הגאון מווילנה על הפסוק. והנה בכל ראש השנה ויום הכיפורים אדם חוזר בתשובה וצועק, חטאתי ריבונו של עולם סלח לי, והקדוש ברוך הוא ברוב חסדיו ורחמיו מעביר על חטאיו ואבונותיו. פירוש שהאבון עצמו אינו נמחק, אלא תלוי אם יחזור בתשובה שלמה ימחול לו, אבל אם לא, לא ימחול. אומר הגאון חידוש עצום, אדם עומד בראשו נביא יום כיפר, יוצא ביום הכיפורים, מרגיש נמחלו האבונות, אומר הגאון מבין לנכון, אבל אתה נמצא במה שנקרא אהרת הזרה, יש עליך הזרה, כמו שבן אדם עבר באדום, השופט אומר לו, תשמע, אני הפעם פותר אותך מכנס, אבל תשמע, אתה נמצא ב... איך קוראים לזה בשפה המשפטית? על תנאי. על תנאי. אתה נמצא על תנאי. אם במהלך השנה הקרובה תעבור עוד פעם באדום, אתה עכשיו מקבל 5 שנים שלילה. זאת אומרת, כרגע אומר, אני פותר אותך. אני יכול לתת לך קנס של 2,000 שקל ושלילה של 0.5 שנה, אבל אני פותר אותך. אבל אם עוד פעם אחת תתפס באדום, אתה מקבל עכשיו שלילה ל5 שנים, אני כבר מתנה את זה. אומר הגאון מווילנה, הקדוש ברוך הוא מוחל ביום הכיפורים. אבל הוא אומר, בוא נראה, הוא הבטיח שהוא לא יעשה את העבירות האלה, בוא נראה מה יקרה במהלך השנה. אומר הגאון מווילנה, זה מה שכתוב כאן, שממתינים לה 12 חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיהן. המירוק הזה של האבונות לוקח 12 חודשים, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן, הכוונה למירוק האבונות, זה הזמן שאדם ממרק את עצמו מהאבונות. אומר הגאון מווילנה, אז מה הוא צריך לעשות? פירוש שימריקו את עצמם מן העבירות. אבל מה? לשם כדי להמריק את עצמו מן העבירות, אומרת מגילת אסתר, צריך 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. אומר הגאון מווילנה, מה זה שמן המור ומה זה בשמים ותמרוקי הנשים? אומר הגאון מווילנה חידוש עצום, המקור לזה בזוהר. והנה, ידוע לכולם, כותב הגאון מווילנה, שישנם שני דברים באדם שהם מותרות. מהם המותרות? השיער והציפורניים. זה דבר שאתה כל הזמן קוצץ אותם. השיער והציפורניים אתה כל הזמן קוצץ. למה? והנה מרומז דבר זה בפרשת כי תצא למלחמה, כדאית בזוהר, וגילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה, שהם המותרות. הזוהר כותב, למה הקדוש ברוך הוא נתן לה לגדל ציפורניים ולהוריד את השיער? כי הקדוש ברוך הוא נתן את זה באדם שידע שהעולם הזה הוא בר חלוף, וכמו שאתה קוצץ ציפורניים ואתה קוטר שערות ואתה מבין שזה בר חלוף, ככה הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לך, הלו, כמה זמן אתה חושב שתחיה פה? 2,000 שנה? 70, ימי שנותן בהם 70 שנה, ועם גבורות 80 שנה, ואם הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא יותר מ-100 שנה. אבל באופן עקרוני זה החיים, אתה יודע שזה בר חלוף? מה יזכיר לך שזה בר חלוף? תסתכל על הציפורניים שלך שאתה קוצץ אותם, תסתכל על השיער שאתה קוצץ אותו. ראיתי פעם באחד הספרים, אני לא זוכר איפה ראיתי את זה,
שלכן יש עניין לקצות ציפורניים ביום שישי לכבוד שבת, ולגלח את השיער לכבוד שבת. למה? כי ששת ימי המעשה זה הכנה לקרות יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אז אדם שישה ימים זה 60 שנה, אחרי זה לקראת היום ה-70, ימי שנותינו באים 70 שנה, מראים לך, דע לך, שהימים האלה עוברים, הם אלה ימים שנגמרים אחרי 60 שנה, מגיע שנת ה-70, לכן ביום שישי יש עניין לקצות ציפורניים, כי זה הכנה לקראת היום ה-70. אומר הגאון מווילנה, לכן כתוב שישה חודשים בשמן המור. שואלת הגמרא במסכת מגילה, למה קוראים מור? אומרת הגמרא, מור נקרא סטחת. שואלת, מה זה סטחת? סטחת שמשיל את השיער. זה שמן שמורחים אותו, הוא מוריד את השיער מהבן אדם. מה שפעם היה, בשפה שלנו קראו לזה מישי. אני לא יודע מה יש היום, אבל פעם היה משחה כזאת, שמרחו אותה וזה משיל שיער. אז הוא אומר, שישה חודשים בשמן המור, מה זה שמן המור? סטחת, אומר הגאון מווילנה. ומה זה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לדעת מה דרך התשובה? שישה חודשים ראשונים תתנתק מן המותרות. ההתנתקות מן המותרות זה האלף בדרך התשובה של בעל תשובה. למה? כי ברגע שבן אדם רודף אחר מותרות, מה קורה? וישמן ישורון ועיבת. אז הדרך הראשונה של האדם להציל את עצמו מעבירה, אומר לנו הגאון מווילנה, זה שישה חודשים בשמן המור, תוריד מעצמך את המותרות. ואחרי זה מה מגיע? בשישה חודשים בבשמים ובתמרוקי אנשים. אומר הגאון מווילנה, בבשמים זה מצוות עשה, תמרוקי אנשים זה מצוות לא תעשה. ואם זה מה שתעשה במהלך השנה, שתשיל מעצמך את המותרות, ותלך שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים, ובזה הנערה באה אל המלך. ככה תוכל להתייסב בראש השנה לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, עשיתי תהליך התשובה שנמשך ימי מרוקהן 12 חודשים, השלתי מעצמי את המותרות, קיימתי מצוות עשה ולא תעשה, ובזה הנערה באה אל המלך. דבריו של הגאון מווילנה בביורו על הפסוק הזה. יוצא שפרשת יפת תואר, עם מה שהקדוש ברוך הוא מאפשר לאישה להיכנס לכרם ישראל, זה באמצעות התנתקות מן המותרות. בא הספר שירת דוד ואומר יסוד נפלא ביותר. ההבדל בין יהודי לגוי הוא הבדל אחד. אצל הגוי העולם הזה הוא העולם, אין אחריו. אין אחריו עולם, נגמר כאן. אצל היהודי העולם הזה הוא רק פרוסדור לפני שתיכנס את רקלין. מה ההבדל ביניהם? הגוי חייב ליהנות בעולם הזה, כי זה הסיבוב האחרון שלו. אין לו יותר מה להסתובב בעולם. אז זה הסיבוב האחרון שלו, זאת אומרת, אכול ונשתה, כי מחר נמות. זה מה שאמר עשיו. אם העולם הזה, אתה רואה שאברהם אבינו מת, אז אומר, בוא נאכל ונשתה, לפחות נהנה מהעולם הזה. אבל יהודי יודע שהעולם הזה הוא בר חלוף. כמה זמן הוא חי כאן, העיקר זה עולם הבא. אז מבחינתו הוא לא משקיע בעולם הזה. אדם לא משקיע בטיולים. למה אומר, מה בטיולים? אני צריך לקחת לאכול עם סרוויז יקר? אני אוכל בחד פעמי. למה? כי זה הכל עריי. זה ההבדל שמאפיינת בין יהודי לגוי. היהודי חי את החיים שלו כדירת עריי בעולם הזה, והגוי, העולם הזה, נחשב מבחינתו עולם של קבע. אם ככה, הוא אומר יסוד נפלא להסביר את דברי חז"ל הקדושים בגמרא במסכת מגילה. סליחה, לא מגילה, מסכת עבודה זרה. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה דף ג', לעתיד לבוא יבואו אומות העולם ויבקשו מהקדוש ברוך הוא שכר. כל מה שבראנו בעולם לכבוד ישראל בראנו. עשינו קשרים לכבוד ישראל, עשינו זה לכבוד ישראל, והקדוש ברוך אומר להם שקר וכזב. הקדוש ברוך אומר להם זה לא לכבוד ישראל, כל מה שעשיתם לכבודכם עשיתם. כתוב שם שאומות העולם אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם, תן לנו מצווה אחת ונקיים אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. אבל בכל אופן תן לנו מצווה. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, תיקחו מצווה. איזה מצווה? אומרת הגמרא, סוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, לכו תעשו קלה, מצווה קלה יש לי וסוכה שמה, לכו תבנו סוכה. מיד כל אחד לוקח סוכה, אומרת הגמרא, בונה בראש גגו ויושב בסוכה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מגדיר עליהם חמה כבתקופת תמוז, וכל אחד יוצא מהסוכה. לא רק יוצא מהסוכה, יוצא מהסוכה ובועט בסוכה, שנאמר, ננתקה את מוסרותמו ונשליך עמנו אבותמו. שואלת הגמרא, הקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חמה כבתקופת תמוז, הרי כתוב, אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה מריאותיו. אפילו יהודי שיושב בסוכה במצב כזה, ואומר רובה, אומרת הגמרא, המצטער פטור מן הסוכה. אומרת הגמרא, אמרתי שהוא חייב בסוכה? יכול לצאת מן הסוכה, אבל ביעותי ממבעתי, הוא נותן ביתה לסוכה. אתה יכול לצאת, אבל מה אתה נותן ביצה לסוכה? ומיד הקדוש ברוך הוא צוחק, שנאמר, יושב בשמיים משחק.
שואל הספר שירת דוד, אמר הקדוש ברוך הוא, יש לי מצווה קלה לתת לכם, בואו נראה איך תקיימו אותה. כל אחד הולך סוכה, והקדוש ברוך הוא מוציא עליהם חמה כבתקופת תמוז, ומיד מוציא עליהם בורחים החוצה נותנים ביתה. למה הקדוש ברוך הוא בחר סוכה? הקדוש ברוך הוא יכל להביא עוד מצוות, הוא לא מביא איזה, אבל אני אקח דוגמה. הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, מצווה קלה יש לי וציצית שמה. כל אחד שילבש ציצית, יופי, איזה ציצית? מצמר, בן פורת יוסף. כל אחד לובש ציצית בצמר, וזה מצווה קלה, זה בקושי עולה 100 שקל. נו, מצווה קלה, 40 שקל, לא, מצמר אני לא חושב שעולה 40, צמר עולה יותר. טוב, ברור, מצווה קלה, 100 שקל עולה. 75, מבצע. טוב, בקיצור, 75 שקל, אדם לובש מציצית טלית, 75 שקל. הקדוש ברוך הוא בא, מוציא חמה מנרתיקה, יש מעלות 50 מעלות. מה הוא עושה, אומר ריבונו שלם? אני לא יכול ללכת עם ציצית, לא יכול! אין מזגן, לא יכול, מיד מוריד את הציצית וזורק אותה. למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא סוכה? אומר הספר שירת דוד רעיון נפלא, סיבה אחת פשוטה. אם ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא, זה דירס ארעי, כי הגויים מחשבים את העולם הזה לעולם של קבע, אומר הקדוש ברוך הוא, בואו נעתן לכם, הכניסה לשמירת המצוות, מה המתכון לשמירת המצוות, שתדע שאתה ארעי פה. אם אדם יודע שהוא ארעי פה, אז אלמא כבהילול אדם יחטוף ואכול, חטוף ואכול. הגוי לא מוכן לקבל את זה שזה דירס ארעי. אז למילא הוא נותן ביתה לסוכה, אומר, מה דירס ארעי? אומרים חז"ל, כל הסוכות, מה זה סוכות? בסוכות ישבו שבעת ימים, מה? כדי ללמד אותך שאתה דירת ארעי. על פי הגאון מווילנה, שכל העניין של יום הכיפורים, אתה נכנס לתהליך של 12 חודשים, שאתה צריך ימי מרוכהן, אז איך מתחיל ימי מרוכהן? בהתנתקות מן המותרות. איך אתה מתנתק מן המותרות? מיד אחרי יום הכיפורים, בסוכות ישבו שבעת ימים, איך תתנתק מן המותרות? אם תדע שאתה בדירת ארעי, ממילא תתנתק מן המותרות. יוצא שההבדל בין יהודי לגוי מהו, הוא בעניין העולם הזה והעולם הבא. וזה נקודת המבחן. גוי לא מקובל לקבל, לא מוכן לקבל את זה שהעולם הזה הוא ארעי. מבחינתו זה עולם של קבע. אם זה עולם של קבע, אז הוא משקיע בעולם של קבע. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, סוכה, יש לי מצווה קלה, בוא תנסה, אתה רוצה מצווה אחת, אתה רוצה להתקיים אליי, הדרך להתקרב אליי היא אחת, אם תדע שהעולם הזה הוא עולם ארעי. עם אלה פני הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להיכנס לפרשת בן סורר ומורה. בן סורר ומורה היא פרשה שעסקנו בה בשנים עברו, אני לא רוצה להיכנס לחזור על דברים שכבר עסקנו, אנחנו רוצים ללכת במבט חדש לגמרי. להבין יסוד נפלא בעבודת השם מבן סורר ומורה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף עין ב', בן סורר ומורה אינו חייב עד שיגנוב ויאכל תרתמר בשר וישתה חצי לוג יין, שנאמר זולל וסובה. בן סורר ומורה, אומרת הגמרא, נהרג על שם סופו. כרגע אין בידו אבון שהוא חייב מיתה. מעולם לא הורגים בן אדם שאין בידו אבון. אין דבר כזה להרוג בן אדם על סמך מה שיהיה בעתיד. בן סורר ומורה זה דין מיוחד שקיים אך ורק בבן סורר ומורה. כרגע הוא לא חייב בכלל. למה אתה הורג אותו? כי ירדה תורה לסוף דעתו של אדם. מה סוף דעתו? אם זה בן אדם כזה שרוצה לאכול בשר ולשתות יין, הסוף אומר שמחלה ממון, הוא מבקש לימודו ואינו מוצא, ועומד בפרשת דרכים, ומלסתם את הבריות. אמרה תורה, ימות זכאי ועל ימות חייב. דיינו לבן הזה אין כרגע בהווה עונש שמחייב אותו מוות. ועוד הורגים אותו בסקילה, למה? כי אולי יחלל שבת, הורגים אותו במוות הכי חמור שישנו, ועם כל זה למה? כי התורה צופה נסתרות, אומר לך הקדוש ברוך הוא, שמע, פציינט כזה, בגיל 13 זה מה שהוא עושה, התוצאה תהיה, אני כבר רואה, הוא יגנב, הוא יגזול, הוא ירצח אנשים, הוא יחלל שבת, כל מה שאתה רוצה בעניין הזה יגיע מהבן אדם הזה. כותב האבן עזרא, בפרשת השבוע, זולל וסובה, והנה זה הבן סורר ומורה כמו אפיקורוס, כי לא יבקש חיי העולם הזה, כי אם להתענג בניני מאכל ומשתה. מה זה בן סורר ומורה? מה אתה מתפלא? אם אמא שלו באה ממקום שהעולם הזה הוא העיקר, אם העולם הזה מבחינתה הוא העיקר, כי העולם הזה הוא העולם הנצחי, אז מה הוא עושה? מה שעשה עשה, וכל ושתה כי מחר נמות. אם אמא שלו באה ממקור כזה, והסבא שלו באה ממקור כזה, והסבא רבא שלו באה ממקור כזה, אז מה אתה רוצה? אז גם הילד הולך באותו צעדים. אומר אבן עזרא, מה הוא עושה? כל חיי העולם הזה, כותב אבן עזרא, אין לו כי להתענג בכל מאכל ובנימים שתה. אז אם אדם
לוקח אשת יפה תואר ומתחתן עם אישה שמקורה מעניין שעולם הזה מבחינתה הוא עולם של קבע, אז יש ילדים שזה מה שהם עושים. מבחינתם העולם הזה הוא עולם הקבע, ואם העולם הזה הוא עולם הקבע, אז הם אוכלים ושותים. אז זה באמת תוצאה שיוצאת מזה. אומרת התורה הגמרא, למה נסמכה פרשת בן צורר ומורה לפרשת יפה תואר? לומר לך, שכל הנושא אשת יפה תואר, בסוף יצא לו בן צורר ומורה. ישנה שאלה ששנה אחת כל השיעור היה מבוסס על זה, ואני לא רוצה לחזור על הדברים, אני רק אזכיר את השאלה. שאלה של הראם רב אליהו מזרחי, מה נשתנה בן סורר ומורה מישמעאל? למה אצל ישמעאל בשעה שבאו מלאכי השרת ושאלו את הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אדם זה שעתיד להמית את בניך בצמא, אתה ממציא לו באר? תהרוג אותו עכשיו, ככה הוא לא ייסר את הילדים שלך. מה אמר הקדוש ברוך הוא? באשר הוא שם. אני דן את האדם באשר הוא שם, וכרגע אין בו שום אבון, אבל פי שכתוב שהיה בו אבון, הרי הם מצחק. אבל אם כל זה, אין לו האבון הזה שבגינו אני צריך להרוג אותו בזה הרגע, ולכן אני דן אותו באשר הוא שם. דרך אגב, זה אחד הסיבות שקוראים את הפרשה הזאת בראש השנה, לומר לאדם, תדע לך, בראש השנה דן הקדוש ברוך הוא את האדם באשר הוא שם. חז"ל מגלים לנו שיטת רבי שמעון בגמרא, שבן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות. בן סורר ומורה לא ייתכן שיהיה, ובן סורר ומורה גם אף פעם לא היה. אף על פי שאנחנו יודעים שהגמרא מביאה במסכת עבודה זרה שאבשלום היה בן של אשת יפה תואר, אבל אבשלום לא היה בן סורר ומורה מהבחינה הזאת, הוא רק רדף אחרי אבא שלו להרוג אותו. אבל חז"ל אומרים, תדרוש סמוכים, זה מה שאמרו לו. בשעה שביקש דוד לעבוד עבודה זרה, הוא יגיד, מה יגידו שבן רודף אחרי אבא שלו להרוג אותו? אמר, מה אתה שואל שאלות? מה אתה שואל, למה הוא רודף אחריך? מה השאלה? התחתנת עם אשת יפה תואר, לכן יש לך בן כמו אבשלום שרוצה להרוג אותך. אבשלום הוא אולי במהות נחשב כבן סורר ומורה, אבל עם כל זה, אבשלום לא היה אחד שגנב כסף ובשר ושתה יין, זה לא היה אצלו המהות הזאת, רק המהות של בן צורר ומורה שבסוף רוצה להרוג את אבא שלו מצאת אצל בן של יפה תואר. אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון, ומפני מה שאכל זה תרתמר בשר ושתה חצי יין הלקלקי, אבי ואמו מוציאים אותו לסוכלו, אלא לא היה ולא עתיד להיות. ולמה נכתב דרוש וקיבל שכר? אמר רבי יונתן, אני ראיתי וישבתי על קברו. אני ראיתי קבר של בן צורר ומורה וישבתי על הקבר שלו. טוב, כל אחד שואל, ממתי מותר לשבת על קבר? זה כבר שאלה שרבותינו דנים בה, אבל לא ניכנס לסוגיה הזאת, סוגיה מאוד רחבה, נדמה לי שהתורה רסחיים, יש לו מערכה שלמה להסביר מה פירוש הדבר, ולמה דווקא רבי יונתן ישב שם על הקבר שלו. יוצא שהתורה כותבת פרשה שלמה בתורה, של בן סורר ומורה, אליבא דרבי שמעון, שהפרשה הזאת בעצם לא הייתה ולא תהיה. זאת אומרת, אין סיכוי שיהיה דבר כזה. למה אין סיכוי שיהיה דבר כזה? מסיבה אחת פשוטה. משום שלא ייתכן, כמו ששיטת רבי יהודה, שתפסו בו אבי ואמו, דורשים חז"ל, שהאישה, האבא והאימא צריכים להיות שווים במראה, בקול, אומרים חז"ל, ובקומה, וכל זמן שהם לא שווים במראה, בקול ובקומה, אי אפשר להוציא אותו להורג, הוא לא נקרא בן סורר ומורה. לא ייתכן שאבא ואמא יהיה להם אותו קול. איננו שומע בקולנו, קול של אבא ואמא ואותו קול. לא ייתכן דבר כזה. ואם לא ייתכן דבר כזה, לכן הוא סובר שבן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות. שואל רבינו בחיי, הקדוש ברוך הוא כותב פרשה שלמה בתורה על פי שיטתו של רבי שמעון שלא הייתה ולא עתידה להיות? את כל הלכות שחיטה לומדים ממילה אחת בתורה וזבחת. חז"ל שואלים, מפני מה התורה מספרת את כל הסיפורים של אליעזר? כי יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. תכתוב הקדוש ברוך הוא פרשה שהפעם לא תהיה ולא עתידה להיות, ונכתבה כדי לדרוש ולקבל שכר. אבל הפרשה הזאת באה ללמד אותנו משהו. לא ייתכן שפרשה באה רק לדבר אחד של דרוש וקבל. בשביל דרוש וקבל שכר אתה יכול ללמוד גם מדרש רבה, אתה יכול ללמוד תלמוד בבלי. למה התורה כותבת את הפרשה הזאת? מה המסר שטמון בפרשה הזאת? שאלתו של רבנו בחיי. הוא מביא שאת השאלה הזאת הוא שאל את הרשב"א, את מורו ורבו הרשב"א. אני מקריא כמה שורות מרבנו בחיי. אבל היה זה מחוכמת התורה ללמד דעת את העם בגודל חיוב אהבת השם, שהרי אין לך אהבה חזקה בעולם כאהבת האב והאם לבן. האהבה הכי חזקה שיש בעולם
זה אהבה של הורים לילד. וכיוון שהבן עובר על מצוות השם יתעלה, וזה דרכו כסלמו, חייבים הם שתגבר עליהם אהבת השם יתברך על אהבת הבן, עד שיצטרכו להביא אותו הם בעצמם לבית דין לשקילה. זאת אומרת, עכשיו מונח על כף המאזניים, האם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב את הבן שלך? אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, קח את הבן שלך, תהרוג אותו. אם אתה אוהב את הבן שלך ולא את הקדוש ברוך הוא, תכשיר את הבן שלך. זה מונח על כף המאזניים. וכבר בא עניין זה, כותב רבינו בחייא בשם הרמב״ם בחיוב גודל אהבה לשם יתברך, מפורש הוא בעניין העקידה. כי אברהם, עם היות אהבתו ליצחק חזה וחזקה, כבן שבא אליו אחר הזקנה והייאוש, אף על פי כן, כשציווהו להקריבו, עלה וטרח בדבר מיד, והגביר אהבת השם יתברך על אהבתו ליצחק, על שלמות המעלה הזו קראו אברהם אוהבי. ובאז נתפרסם בכל העולם גודל חיוב האהבה לשם יתעלה, שהיא ראויה לעבור על כל מיני אהבה. ומזה אמרו דרוש וקיבל שכר, כך קיבלתי ממורי ורבי הרשב"א. כך כותב רבינו בחייא. פירוש הדבר, שכאן בא הקדוש ברוך הוא ואמר, רבותיי, הציווי להקריב ילד על אהבת השם נמצא כאן בפרשת בן סורר ומורה. מאיפה אתה יודע שאם יש לך שאלה אהבת השם או אהבת הבן אתה מקריב את הבן שלך? בן סורר ומורה הוא המלמד אותך שמונח על כף המאזניים אהבת הקדוש ברוך הוא מול אהבת הבן שלך, אתה מקריב את הבן שלך תמורת אהבה לקדוש ברוך הוא. עד כאן דברי רבנו בחייא. בא הספר ביקורי משה ואומר יסוד נפלא ביותר להסביר. אם חז"ל אומרים לנו שפרשת אשת יפת תואר מביאה בן סורר ומורה, למה נשמחה בן סורר ומורה לאשת יפת תואר לומר לך שמכל אשת יפת תואר בסוף יצא בן סורר ומורה? זה בא ללמד אותך מה הכפרה לבן אדם שנושא אשת יפת תואר, הכפרה שלו זה בבן סורר ומורה. איך אתה בא לידי כפרה? שימו לב איזה רעיון נפלא הוא מביא. רב אלחונן וסרמן, השם יקום דמו, בקויבת שיעורים, בחלק ב', יש לו קונטרס שנקרא קונטרס דברי סופרים. ושם בקונטרס דברי סופרים, במאמר א', אותיות חב ג' חב ד', מדבר רב אלחונן וסרמן על עניין שנקרא מצוות השם או רצון השם. הוא מחלק בין שני הדברים האלה בדבר נפלא. ישנם בני אדם, אומר רב אלחונן, שיעשו את מצוות השם, אבל לא יעשו את רצון השם. איך יכול להיות דבר כזה שבן אדם עושה מצוות השם ולא עושה רצון השם? הוא אומר, בוא ותראה, אתן לך דוגמה אחת שכתובה בתורה. בלעם הרשע, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא ילך לקלל את ישראל. והוא חוזר פעם ועוד פעם ועוד פעם ורוצה ללכת לקלל. שאומרים לו אנשים שבאו מטעם בלק, אומרים לו, בוא, למה אתה לא בא? מה, אפשר למנוע אותך? בוא, תבוא, תן לך כבוד. אומר, לא אוכל לעבור פי השם לעשות קטנה וגדולה. לא יכול לעבור. ברגע שהוא אומר הקדוש ברוך הוא, לא שלם, אני רוצה ללכת, באים, לוחצים עליי, בלק שולח, שליחים, שרים ונכבדים טובים ממני. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה ללכת, לך. אבל רק מה שאני אשים לך בפה, אותו תשמור לדבר. תגיד, בלעם, אתה הולך לקלל. הקדוש ברוך הוא רוצה שתקלל או לא רוצה שתקלל? מה הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו? ודאי שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתקלל. אז למה אתה הולך? כי בדרך שאדם רוצה ללך, אומרת הגמרא, מוליכים אותו. אתה רוצה ללכת, לך. אומר בלעם, אני לא מעניין אותי מה רצון השם, אותי מעניין דבר אחד, אני יכול או לא יכול? יכול או לא יכול זה אחד שמקיים את מצוות השם, לא את רצון השם. יכול בן אדם לקיים מצוות השם בלי רצון השם? אתה רוצה לדעת עד איפה זה מגיע? בוא תראו דברים נפלאים שכותב הספר ביקורי מוישה. אשת יפת תואר, כשאתה לוקח את האישה הזאת, ראית אותה במלחמה והחלטת להתחתן איתה, קוראים לה מריה, אתה עומד עכשיו מול הראי ומסתכל במראה, אומר, תגיד, הקדוש ברוך הוא מתיר לי להתחתן עם האישה הזאת, אשת יפה תואר במלחמה, הקדוש ברוך הוא מתיר לי להתחתן, תגיד, האם הקדוש ברוך הוא מעוניין שאני אהיה נשוי לאישה כזאת? תעמוד מול הראי ותסתכל, תגיד את האמת, הקדוש ברוך הוא מעוניין שאתה תהיה נשוי לגויה הזאת או לא? כל אחד יודע שהקדוש ברוך הוא לא מעוניין שיהודי נשוי לגויה, למרות שהיא תתגייר. אלא מה? הקדוש ברוך הוא אומר, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך, וראית בשביה אשת יפה תואר, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה? אני מתיר לך להתחתן. לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע.
אבל הקדוש ברוך הוא מתיר, אבל זה לא רצונו יתברך. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנחנו נחתן עם דבר כזה. אלא מה? אשת יפת תואר, אומר הקדוש ברוך הוא, שעת מלחמה, אני מתיר לך. אומר רבי אלחנן וסרמן, יש אחד שמקיים מצוות השם, ויש אחד שמקיים רצון השם. בלעם לא עניין אותו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רק חיכה שהקדוש ברוך הוא יתיר לו ללכת לקלל. אומר רבי אלחנן וסרמן, אמר, אתה נותן לי ללכת, אני הולך. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לקלל. אומר רבי אלחנן וסרמן, לא עניין אותו רצון השם. עניין אותו מצוות השם. הקדוש ברוך הוא מרשה, אני הולך. אשת יפת תואר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתהיה נשוי לגויה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה, אתה יכול להתחתן. אתה שואל אותי מה רצוני, אני לא רוצה שתתחתן. אבל באה התורה ואומרת, דע לך שמהבן הזה שיוולד מהזוג הזה של אשת יפת תואר, מה יצא? בן צורר ומורה. בן צורר ומורה, אומרת התורה, יש לך בן כזה? ותפסו בו אבי ואמו והביא אותו את זקני עירו ושאר מקומו. ואמרו בנינו זה סורר ומורה. הבן הזה עכשיו, הקדוש ברוך אומר לך, אתה רוצה, אתה מביא אותו להריגה. בית הדין לא תופס אותו ומביא אותו להריגה. אלא מה? ההורים צריכים להביא אותו. אומר הספר ביקורי משה, אז מה הרווח הגדול? בזה שההורים מביאים אותו, מה הם מקיימים? הם מקיימים את רצון השם. למה? כי ההורים הרי לא רוצים להרוג את הילד הזה. אם היית שואל את הקדוש ברוך הוא, תגיד, אתה רוצה שהילד הזה ימות? ההורים ודאי לא רוצים שהילד הזה ימות. צריכים הסכמה של ההורים. אם ההורים לא רוצים, אם אחד מהצדדים לא רוצה, כבר לא הורגים אותו. אלא מה? ותפסו בו אבי ואמו. שניהם ביחד תופסים אותו ומביאים אותו לבית הדין. מביאים אותו לבית הדין, אומרים, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע וקולנו, זולל וסובל. אז מה הם עושים? בזה הם מקיימים את רצון השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שילד כזה שעתיד להשחית, ילד כזה שעתיד לגנוב ולחלל שבת, שימות זכאי ועל ימות חייו. בזה שהם מביאים אותו להריגה, הוא אומר, מה הם מקיימים? הם מקיימים את רצון השם חוץ ממצוות השם. במה הם מתקנים? מתקן אותו בן אדם שהתחתן עם אשת יפת תואר, התחתן איתה, ומה הוא עשה? שם הוא עשה את מצוות השם ולא את רצון השם. בזה שהוא לוקח את הבן סורר ומורה והורג אותו, מה הוא מצליח לקיים? הוא מקיים את העניין הזה שהוא מקיים את רצון השם חוץ ממצוות השם. בספר תולדות אדם הוא מסביר עם זה גמרא במסכת בבא בסרא. הגמור בבא בסרא, בלי להיכנס לעומק של הדברים, גמרא בבא בסרא דנה, שאלתו נוסרופוס הרשע את רבי עקיבא, אם אלוקיכם אוהב עניים, למה הוא לא מפרנס אותם? שהקדוש ברוך הוא ייתן להם פרנסה. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן להם פרנסה, סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתפרנסו. אז הוא אמר לו שעם ישראל תלוי אם קרואים בנים או לא קרואים בנים, זה תלוי אם קרואים בנים או לא. אמר, בזמן שהם עושים רצונו של מקום קרואים בנים, אין עושים רצונו של מקום, אינם קרואים בנים. שואל הספר תולדות אדם, עושים רצונו של מקום קרואים בנים, לא עושים רצונו של מקום קרואים עבדים? עבד פירוש הדבר אינו עושה רצונו של מקום. אומר הספר תולדות אדם, יסוד נפלא ביותר. שימו לב לרעיון. הוא אומר ככה, יש בן אדם בסייעתא דשמיא, קם בבוקר, רק מפציע השחר, הוא רואה שהשחר הפציע, הוא מיד מזנק מן המיטה. למה? הוא רוצה לזכות להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, ברוך השם זכיתי, אני קם, הולך להודות לקדוש ברוך הוא. כל הלילה הוא מחכה לרגע שהוא יודע לקדוש ברוך הוא. ישנו בן אדם שהוא מתפלל, אבל אתה יודע למה הוא מתפלל? זה לא בגלל שהוא מחכה להודות את הקדוש ברוך הוא, שהוא מחכה להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא. למה הוא מתפלל? היות והוא רוצה לאכול, ואסור לאכול על אדם, אסור לאכול עד שלא התפללת. מה אני יכול לעשות? תופסים אותי בגרון. הוא אומר, שמע, אם אתה לא מתפלל, אתה לא יכול לאכול, אז אני מתפלל. הוא מקיים את אותה הנחת תפילין, הוא מקיים את התפילה. מה ההבדל ביניהם? אומר הספר תולדות סדום, זה נקרא בן וזה נקרא עבד. הבן קם בבוקר, אומר, מתי אני כבר יוכל לשרת את אבא שלי? זה נקרא בנים אתם להשם אלוקיכם. העבד, מה הוא עושה? העבד אומר, מה אני יכול לעשות? סוגרים לי את הידיים והזדיקים, ושמע, אתה לא יכול לאכול, אז אתה לא מתפלל. נו, מה אני יכול לעשות? אני רוצה לאכול. היות וזה החסם שנקרא, הבטן שלי צריכה להקבל אוכל, ואני לא יכול לאכול. אם אתה לא מתפלל, אז אני חייב להתפלל.
זה ההבדל בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו, זה ההבדל בין בנים לבין עבדים. זה פירוש הדבר, עושה רצונו של מקום, וזה פירוש דבר, אינם עושים רצונו של מקום. הם עושים את הרצון של עצמם, הם עושים את הרצון של עצמם, אבל יש להם. מהרצון של עצמם הם יפיקו אותו על ידי זה שיקיימו את המצווה הזו. אלה הדברים שכותב הספר תולדות אדם. אם ככה נוכל להבין את היסוד הנפלא. השפת אמת מביא את הפסוק שאנחנו אומרים אותו בכל יום במזמור לתודה. לא בכל יום, בשבת לא אומרים אותו, בערב פסח לא אומרים, כל חול המועד לא אומרים. מזמור לתודה, שם כתוב הפסוק, ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. בתהילים כתוב ולא אנחנו, כתוב בלמד א', אנחנו קוראים ולא אנחנו בלמד ו', ולא אנחנו. אומר השפת אמת, לא כתוב למד א', אנחנו קוראים בזה למד ו'. אם תיקח את הקריא ותיקח את הכתיב, יש לך את אותיות של אלול. לא בלמד א' ולא בלמד ו', זה אותיות של אלול. אומר השפת אמת, זה נקודת המבחן לאדם. כמה אתה לא אנחנו, כמה אתה מחובר לקדוש ברוך הוא, וכמה אתה לא אנחנו באלף. כמה אתה פחות מחובר לעצמך ויותר מחובר לקדוש ברוך הוא. זה נקודת המבחן של אלול. אלול נקודת המבחן שלו, כמה אתה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. כמה אתה פחות קרוב לעצמך. איפה נקודת המבחן? נקודת המבחן היא בשמירת המצוות, כמה אדם שומר מצוות, כמה אדם מקפיד על המצוות, כמה הוא שמח במצוות, כמה הוא קם בבוקר בשמחה לעבודת השם. זה נקודת המבחן. רבי יצחק מקוזמיר מסביר עם זה גמרא נפלאה במסכת חולין. הגמרא בחולין דף זין מביאה שרבי פנחס בן יויר היה בדרך לפדיון שבויים. הוא הגיע לנהר גינאי, אומרת הגמרא. הוא הגיע לנהר גינאי ולא הייתה מעבורת לעבור את הנהר, ואמר גינאי, גינאי, חלוק לי מימיך. אני בדרך לפדיון שבויים. אמר לו השר של הנהר, אתה הספק אצון קונחה, הספק אינך עושה. אני ודאי עושה. אתה הולך לפדיון שבויים, אולי לא תצליח, אולי כבר פדו אותו, אולי מכרו אותו למישהו, אתה לא יכול להיות שלא תצליח, יש סיכוי 50% שלא תצליח. אני ודאי עושה רצון קוני, יש לי 100% הצלחה. למה אני צריך לעצור את ההליכה שלי מפניך? למה? אמר לו רבי פנחס בן יאיר, אם אתה לא נפקע, אני גוזר עליך שלא יגזרו לך מים בעולם. אם אתה לא נפקע הרגע, אני גוזר עליך שלא יעברו לך מים בעולם. שואל רבי יצחק מקוזמיר, איזה תשובה זאת? הוא שאל אותך שאלה. מה השאלה? תגיד לי, למה אני צריך להיבקע בפניך? למה? אתה ספק עושה, ספק אינך עושה, אני ודאי עושה. תענה לו תשובה, הוא שאל אותך שאלה. מה האיומים האלה? אם אתה לא תיבקע, אני מייבש אותך. תענה לו תשובה, הוא שאל אותך שאלה. למה אתה לא עונה תשובה על השאלה הזאת? אומר רבי יצחק מקוזמיר, תשובה נפלאה, יש כאן תשובה. מה התשובה, אומר רבי יצחק מקוזמיר? אמר לו, היא הנותנת. בגלל שאני ספק עושה, ספק אין עושה, בגלל זה תיבקע בפניי. למה? כי אתה הולך ב-100%. אדם שהולך ב-100% הוא אדם שמקיים את מצוות השם. איך אתה מוכיח שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אם אתה הולך גם על 50%, אם אתה הולך על 20%, אתה הולך למרות שיש רק 20% הצלחה, או 50% הצלחה, מה אתה מוכיח? אתה מוכיח שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. אדם שהולך, מה אתה הולך? אין לך סיכוי. אני נוסע לבני ברק להתפלל ערבית. אדם גר בתל אביב, נוסע להתפלל ערבית. אומר, ב-11 אין בתל אביב ערבית. אין. מה אתה הולך? אולי תלך לבית הכנסת, אולי. אומר, אני הולך כי אני רוצה להתפלל ערבית. מה אתה הולך לבית הכנסת? לא יש שם עניין. אומר, אני הולך, אולי יהיה מניין. בזה שאתה הולך למרות שיש ספק אם יש שם מניין או לא, אתה מוכיח שאוהב את הקדוש ברוך הוא. אם אתה הולך בטוח שיש מניין, אז זה לא מוכיח שום דבר. אתה הולך להתפלל? אמר לו רבי פנחס בן יאיר, בזה שאני הולך למרות שאין 100% סיכוי שאני אצליח לפדיון שבויים, בזה אני מוכיח את אהבתי לקדוש ברוך הוא. ברגע שזה נמדד את אהבתי לקדוש ברוך הוא, אם ככה, זאת סיבה שתיבקע בפניי. כי ההנהגה שלך היא הנהגה של עבד, וההנהגה שלי היא הנהגה של בן. עד כאן דברי רבותינו. ומכאן אנחנו רוצים להתחיל נושא, שמהנושא הזה בעזרת השם נתחיל בו השבוע, ונמשיך בו בסייעתא דשמיא בשבוע הבא, למרות שאין קשר בין הדברים, זה נושא אחד בפני עצמו, והוא נושא בפני עצמו, אבל הם משיקים זה לזה. הטור בסימן תקח"ח, מביא הטור, אמר לי אחי, פסח כנגד אברהם, סוכות כנגד יצחק, סוכות כנגד יעקב, ושבועות כנגד יצחק.
אני מביא את הסדר לא לפי הסדר הרגיל, בגלל שלשני הראשונים יש לו מקור בתורה. לשלישי יש לו מקור רק ממדרש. אברהם אבינו כתוב לושי ועשי עוגות, זה המקור שלו לגבי אברהם, פסח היה. אצל יעקב כתוב ויעקב נשא סוכות אבי ולו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, זה המקור לסוכות. על יצחק אבינו כנגד שבועות אין לו מקור בתורה. המקור שיש לו מופיע בפרקי דרבי אליעזר. בפרקי דרבי אליעזר כתוב שהקדוש ברוך הוא לקח את שני הקרניים מהעיל שהקריב אברהם אבינו במקומו של יצחק, קרן אחת השתמש בה הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, שנאמר במשוך היובל הם יעלו בהר, והקרן השנייה עתיד הקדוש ברוך הוא להשתמש בקרוב בימינו, בשעה שהוא יגאל אותנו, שנאמר תקע בשופר גדול לחירותנו. מי שרוצה לדעת איך יכול להיות שנשארו שם קרניים, הרמב"ן כבר דן בזה, כי אברהם אבינו הקריב אותו לעולה. אם אברהם אבינו הקריב אותו לעולה, ידוע שלעולה מקריבים את הכל, כולל את הקרניים. אז איך יכול להיות שנשאר קרניים? למה זה לא הוקרב עם הקורבן? אז הרמב"ן מדבר על זה בלי להיכנס לסוגיה, רק הבאנו את המקורות. אמר לו אחיו דבר נוסף, פסח כנגד אברהם, שבועות כנגד יצחק, סוכות כנגד יעקב, 12 חודשים בשנה כנגד 12 שבטים. ישנה בשנה 12 חודשים, והם כנגד 12 שבטים, כך אמר לו אחיו. המקור לדברים של האח מופיעים בפסיקתא, כתוב בפסיקתא ד'. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולם, בזכות שבטים ברא. אתה מוצא 12 חודשים בשנה, 12 מזלות ברקיע, 12 שעות ביום ו-12 שעות בלילה. אמר הקדוש ברוך הוא, אפילו העליונים והתחתונים לא בראתי אלא בזכות שבטים. כל המערכות של 12 הם כנגד השבטים. ממילא 12 חודשים, 12 שעות ביום, 12 שעות בלילה, 12 מזלות, הכל כנגד השבטים. כנגד איזה שבט, איזה חודש? ניסן כנגד מי? האם אתה הולך בסדר הלידה, ראובן הוא ראשון, או שאתה הולך בסדרות אחרות לגמרי? תלוי. האם אתה מתחיל בסדר החודשים מתשרי, או אתה מתחיל אותה מניסן? על זה מחלוקות של רבותינו בחוכמת הקבלה, דנים רוב המפרשים לנסות ולהבין כל חודש כנגד מה. יש כאלה שאומרים כפשוטו, ראובן ניסן, עד האחרון בנימין כנגד אדר. מסתבר להם טוב, בנימין אדר, כי מרדכי היה גואל, מרדכי היה איש ימיני, אז הם אלה, הוא היה גואל. פירושים נוספים נאמרים, זה לא כסדר לדתן, אלא אני אביא את שיטת הארי, יש עוד כמה ביורים, אבל זה לא הנושא שלנו היום, אני רק מביא את זה כי אני רוצה לקחת את שיטת הארי. הארי הקדוש כותב, והנה סדר החודשים הוא על פי סדר חניית השבטים במדבר. הסדר של החודשים הוא על פי הסדר של החניה במדבר. דהיינו, ניסן אייר סיוון כנגד יהודה יששכר זבולון. ראובן, שמעון וגד כנגד תמוז, אב אלול. תשרי, חשוון, כסלו, אפרים, מנשה ובנימין. טבת, שבט, אדר כנגד דן, אשר ונפתלי. ככה כותב הארי הקדוש. אותו רעיון אפשר למצוא גם בניגלה, ילקוט שמעוני. דגלי השבטים לפי סדר החניה מכוונים כנגד דגלי מרום. הכוונה דגלי מרום, הכוונה למזלות, והמזלות גם כלפי מערכת החודשים. אז אותם דברים כתוב גם בילקוט שמעוני. על פי הארי הקדוש, הרבעון האחרון של השנה, שהוא בעצם תמוז אב אלול, הוא כנגד ראובן, שמעון וגד. אילו היו שואלים אותנו, תגיד, אם נותנים לך לחבר את החודשים לשבטים, ולא אומרים לך את הסדר, אומרים בוא תבחר אתה, איזה חודש היית מצמיד לאיזה שבט? כל אחד אומר משהו אחר. היו שואלים אותי את מי לחבר לחודש אלול, אני הייתי מחבר לחודש אלול את ראובן. זה אני הייתי עושה. למה? כי ראובן, אומרים חז"ל במדרש, הוא סמל התשובה, כך כתוב במדרש רבה. אמר הקדוש ברוך הוא, מעולם לא חטא אדם לפניי ועשה תשובה, ואתה פתחת בתשובה תחילה. חייך שבן בנך עומד ופותח בתשובה תחילה. מי זה הושע הנביא שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. למה המדרש אומר שראובן פתח בתשובה תחילה? גם אדם הראשון עשה תשובה, גם קין עשה תשובה. אז כבר שואלים את זה שם במדרש, בלי להיכנס רק הזכרנו. ראובן נקרא פותח בתשובה תחילה, ובשוטם של דברים הוא הראשון שפתח בתשובה בלי שאמרו לו. אף אחד לא אמר לו, מה עשית? שום דבר. אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אייכה? הוא אומר, סליחה, אכלתי. אצל קין הוא אומר לו, למה חטאת? הלא תטיף סעד.
ראובן אף אחד לא אמר לו כלום, עשה תשובה מעצמו, היות ועשה תשובה מעצמו, לכן אתה פתחת, לא אמרו לך שאתה לא בסדר, היות ולא אמרו, הוא פתח בתשובה, לכן הוא נקרא פותח בתשובה תחילה. לכאורה אנחנו היינו פותחים בראובן בחודש אלול, אבל אף אחד לא מביא את ראובן באלול, מביאים אותו בתמוז, כותב הארי, בחודש אב זה שמעון, ואילו גד נמצא בחודש אלול, כך כתוב בארי הקדוש. יסוד הדברים מופיע בפסיקתא, בסוף פרשה ממזיין, אומרים חז"ל, דגל מחנה ראובן תימנה, ועליו גד, שהוא גיבור, שנאמר גד גדוד יגודנו, ועליו שמעון, אומרת הפסיקתא, ראובן בתשובה, גד בגבורה ושמעון באמצע. זאת אומרת, השלישייה הזאת שמסיימת את השנה, ראובן נמצא בתשובה ובחודש תמוז, אב בגבורה, גד בגבורה בחודש אלול ושמעון באמצע חודש אב. מה הקשר שיש לשבט גד עם חודש אלול? הרי חודש אלול הוא חודש התשובה, הוא בכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. מה יש לחודש התשובה עם שבט גד? כדי להבין מה מונח כאן, מצאתי רעיון נפלא, ואת הרעיון הנפלא הזה אני רוצה לחלק לשני ספרים שונים, כל אחד הולך באותו קו אבל במידה בדרך אחרת לגמרי. בספר אחד שנקרא דברי מועד, הוא לומד את עניין גד בנושא שנקרא גבורה, כי הברכה שבירך יעקב אבינו את גד, גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. כותב רש"י, לשון גדוד, גדודים גדודים הימנו, שיעברו עם אחיהם למלחמה את הירדן, וכל חלוץ הם יעברו ראשונים עד שנכבשה הארץ. גד הוא הסמל לגבורה. בברכת משה רבינו, בספר דברים, פרשת וזאת הברכה, שם בברכה על גד נאמר, שגד הוא כלבי שכן וטרף זרוע אף קודקוד. אומר רש"י, הרוגיהם היו ניכרים, חותכים הראש עם הזרוע במכה אחת. נשאלת השאלה, גד, כשהיית רואה הרוג מהאויבים על הרצפה, ידעת אם הרג אותו מישהו משבט בנימין או הרג אותו מישהו מגד. למה? כי גד היה הורג את ההרוגים שלו זרוע ביחד עם ראש. זאת אומרת, מכת אלכסון שהורידה מהאויב ראש ויד. כל אחד שקורא את הרש"י הזה, מקורו בחז"ל במדרש, שואל את עצמו שאלה, מה הנפקמינה, איך הורגים אותו? מה הם צריכים להשאיר איזשהו סימן? הרגתי אותו באלכסון, העיקר להוריד את הראש, מה זה משנה? הוריד את הראש ביחד עם היד, למה זה נפקמינה? ועוד שהתורה תכתוב לזה, משה רבינו אומר, תשמע, שבט גד, שבט מיוחד, למה? הם כלבי, שכן וטרף שרוף קודקוד, הם הורגים בן אדם ראש ביחד עם יד. למה נפקמינה? למה צריך את זה? זה השאלה, ואתה רואה שהתורה מציינת את זה. שואל האוזניים לתורה, כתוב שאותם אנשים הם טרפו זרוע אף קודקוד. בשונה מדרך ההריגה שאתה רוצה להרוג אויב, מכת המחץ היא שאתה מוריד מהראש לכיוון היד. אתה רוצה לתת למישהו מכה, הרבה יותר קשה לתת מכה באלכסון מלמטה למעלה. הרבה יותר קל לתת מכה מלמעלה למטה, בטרף זרוע אף קודקוד. אצל שבט גד לא כתוב ככה, שם כתוב בטרף זרוע, הם התחילו את המכה מהזרוע והם עברו לקודקוד. זאת אומרת שהם באו מול האויב, הם נתניסו מכה מלמטה למעלה. שואל האוזניים לתורה, בשביל מה צריך לעשות את זה? מה אכפת לך שיתחילו מלמעלה למטה? וטרף קודקוד אף זרוע, שיתחילו מהראש לכיוון למטה. אם יש איזה עניין להרוג אותם באלכסון, אז שיתחילו מהראש, זה הרבה יותר קל. למה צריכים להרוג אותם מהיד לכיוון הראש, הפוך להרוג אותם? מה מונח בזה? שאלתו של האוזניים לתורה. התשובה כתובה בגוי מבילנה, בביורו, בפרשת וזוי סברוכו, על הפסוק בטרף זרוע אף קודקוד נקרא ארבע שורות. יש לבאר, על פי רמז מדעיתא בגמרא במסכת מנחות, דהיסך הדעת והפסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש, עבירה היא בידו וחוזר מערכי המלחמה. קראנו בשבת שעברה, למי שזוכר, פרשת שופטים, מי שכתוב, מהאיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. מי זה הירא ורך הלבב? מביאה הגמרא שתי דעות, דעה אחת הירא מערכי המלחמה, דעה שנייה הירא מהעבירות שבידו. איזה עבירות שבידו? כגון הסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אומר הגאון מבינה, אדם שסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש לא יוצא למלחמה. לכן אומר הגאון, מספר כאן לרמז
שבידי שבט גד לא היה האבון הזה. אף אחד משבט גד לא היה לו את הבעיה של שר בן תפילין של יד ותפילין של ראש. לכן היה אצלה מידה כנגד מידה, לטרוף הזרוע עם הקודקוד ביחד, בלי הפסק להתבונן, כי הוא מחמת שהוא לא הפסיק בין תפילין של יד לתפילין של ראש, לכן הקדוש ברוך הוא עזר לו, כשהוא יקע מכת אויב, הוא יקע אותו זרוע עם קודקוד ביחד. אומר הגאון מווילנה, יוצא שכל המהלך הזה של וטרף זרוע וקודקוד זה מידה כנגד מידה. הם לא הפסיקו בהנחת תפילין בין של יד לשל ראש, לכן גם הקדוש ברוך הוא שילם להם שכל מכת אויב אצלהם הייתה ראש עם יד ביחד. בא אוזניים לתורה ואומר, על פי זה תבין טוב מאוד. אומר משה רבינו, וטרף זרוע וקודקוד, הם לא הכניסו מכה מהראש לכיוון הזרוע, לא, הם הכניסו מהזרוע לכיוון הראש והלחסון. למה הם הורידו ראש עם זרוע ביחד? כי קודם כל מניחים תפילין של יד, ואחרי זה מניחים תפילין של ראש. והיות ולא היה הפסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש אצל שבט גד, לכן במידה כנגד מידה, היה להם צורת ההריגה הייתה של ראש ויד ביחד, כשמתחילים מהיד לכיוון הראש, כדי שלא יהיה הפסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש. יוצא, על פי מה שאמרנו, שבט גד ניחון בגבורה מיוחדת. הגבורה המיוחדת, הם יצאו שלמים למלחמה, והם עברו כל חלוץ. במלחמת שנכנסו לארץ ישראל, גד היו ראשונים. אומר יעקב, הנה גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. אומר שם הרש"י, כולם חזרו בחזרה. חזרו על עקבותיהם. אף אחד לא נפל משבט גד, כולם חזרו בשלמותם. גד היה סמל הגבורה. בא הספר דברי מועד, ואומר על פי זה להבין יסוד טוב נפלא. אם פתחת את פרשת כי תצא, כי תצא למלחמה על אויביך, וכל המלחמה הזאת ביצר הרע כתוב מדבר, פתחנו בתחילת השיעור אויביך, למה כתוב בלשון רבים, מלבד האויב שיש לך שאתה הולך להילחם איתו, יש לך אויב יותר גדול. מי זה האויב היותר גדול? זה היצר הרע. כדי לנצח את היצר הרע אתה צריך את הגבורה של גד. בלי הגבורה של גד לא תוכל לנצח במלחמה. איפה נמצאת הגבורה של גד? הגבורה של גד נמצאת, זה מה שכתוב, גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. גד היו גיבורים. אומרת המשנה בפרק ד' באבות, איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. כדי לצאת למלחמה כנגד היצר הרע אתה צריך דבר אחד, מה הוא? להיות גיבור. אומרת המשנה באבות, כל המשנה הזאת מדברת נגד ההיגיון. ראיתי פעם באחד הספרים של מרן הגאון רב חיים קנייבסקי, איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. איזה הוא מכובד? מכבד את הבריות. כל מה שכתוב שם הפך השכל. מי זה חכם? אחד שמדבר כל היום, יכול לדבר 200 יום בלי הפסקה. זה חכם? הוא לא מפסיק לדבר, יש את כל התורה. אומר, לא, החכם הלומד מכל אדם. איזה הוא מכובד? כולם באים, פותחים לו את הדלת, סוגרים לו את הדלת, בוא קנה, בוא תצא, חוקדים מסביבו. אומר, זה לא. איזה הוא מכובד? מדם מכובד? המכבד את הבריות. איזה הוא עשיר? דונלד טראמפ. לא? מי עשיר? עשיר השמח בחלקו, יש לו שתי פרוסות, ברוך השם, יש לו חצי סוכר בבית וחצי מלח, וזה הכל, זה מה שיש לו, זה אוכל ונהנה מהחיים, אפילו לא צריך לעשות ביטוח, כי אף אחד לא יגנוב לו את זה. אז הוא שמח בחלקו, זה נקרא עשיר. הכל הפך ההיגיון. איזה גיבור? מי זה גיבור? הכובש את יצרו. גד, היכולת שלו היא גבורה, זה המידה של גד. גד הוא גיבור. לכן חודש שלול, וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. איזה ירח ימים? זה חודש אלול. למה? כי אתה יוצא למלחמה על אויביך. מי זה האויב? היצר הרע. כדי ללחם כנגד היצר הרע, אומר לנו הארי הקדוש, אלול כנגד גד. אתה צריך את הגבורה של גד כדי ללחם. אלה הדברים שכותב הספר דברי מועד, רעיון נפלא ביותר. ישנו מדרש שמופיע בשיר השירים. אומר המדרש, בשעה שיצאו למלחמת מדיין, הקדוש ברוך הוא אמר, אלף למטה, אלף למטה. אומרים חז"ל במדרש בשיר השירים בפרק ד', וימסרו מבני ישראל אלף למטה. אמר רב חנניה בר יצחק, בשנים עשר אלף הלכו למלחמת מדיין. אמר רב הונא, שלא הקדים אחד מהם תפילין של ראש לתפילין של יד. כל אלה שיצאו למלחמת מדיין, אף אחד מהם לא קרא לו שהוא הניח תפילין של ראש לפני תפילין של יד. למה? שאם היה מניח את תפילין של ראש לפני תפילין של יד, לא היה משה משבח אותם, וגם לא היו חוזרים משם בשלום.
משאדם שהניח קודם תפילין של ראש לפני תפילין של יד, אומר המדרש, הוא לא היה חוזר מהמלחמה הזאת בשלום. זאת אומרת, הוא היה מת. מה קרה? הניח תפילין של ראש לפני תפילין של יד, לא חוזר בשלום מהמלחמה, מה קרה? שאלתו של הנתיבות שלום מסלונים בפרשת מטות. ישנו ספר נפלא שנקרא שבטי ישראל. בספר הנפלא הזה, שבטי ישראל, הוא מדבר על השבטים הקדושים, כל שבט במעלה שלו, כל שבט הייחודיות שלו, והוא שואל, מה החיבור שהארי הקדוש מחבר את שבט גד לאלול? טוב, הוא מדבר על זה בהרחבה גדולה, על פי דרך הקבלה. הדברים כתובים בספר יצירה, אנחנו לא רוצים להיכנס לדברים שקשורים לקבלה, רק לעמוד על נקודה שכותב הספר בני יששכר. ידוע לכולם שהספר בני יששכר יש לו שני כרכים על חודשי השנה, הוא מסביר כל חודש וחודש כנגד איזה שבט והקשר שבין השבט לחודש. מי שרוצה פעם לראות עמקות של דברים, יפתח את הספר הזה בכל חודש וחודש ויראה כיצד לוקחים נושא ומפרקים אותו על כל השס כולו, לעבור עליו מכל כיוון ולחבר כל חודש לשבט, דברים נפלאים שמרחיבים את הלב. כותב הבני יששכר, הנה יד שמאל נברא ביחד עם חודש אלול. המקור לזה זה ספר יצירה, אני אקריא לכם ספר יצירה בפרק ה' אות י' ג', המליך אות י' במעשה וצר בהם בתולה בעולם ואלול בשנה ויד שמאל בנפש. זה ספר יצירה שכתב אותו אברהם אבינו, הוא מספר כיצד נברא העולם. אם ככה יוצא שהקדוש ברוך הוא ברא את יד שמאל בנפש, מזל חודש אלול כידוע הוא בתולה, ואז הקשר, השאלה, מה הקשר בין יד שמאל לחודש אלול? אומר הבני יששכר, הנה יד שמאל נבראה ביחד עם חודש אלול, כיוון שהוא זמן המיוחד לתשובה, ותשובה מהני לי, מפני שאנו קרובים כביכול בעצם לקדוש ברוך הוא, והוא אב שלנו, והמקור לקרבה שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא בתפילין, שהרי ידוע לכולם שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר בגמרא במסכת ברכות, חשף השם את זרוע קודשו, ומתקבלת על ידי כך תשובתנו ותפילתנו. זאת אומרת, אומר לנו הבני יששכר מדינו, דע לך שהקרבה של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל נזכרת באמצעות תפילין של יד או תפילין של ראש. האשכנזים יש להם פיוט שהם אומרים אותו בשיר הכבוד, יש כאלה שאומרים את זה בכל שבת, יש כאלה שאומרים את זה רק בימים נוראים. שם כתוב, פארו עליי ופארי עליו, בקרוב אליי בקורי אליו. הפאר, התפילין נקראים פאר, אנחנו מניחים תפילין של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מניח תפילין, וקרוב אליי בקורי אליו. מה הקרבה? התפילין הם מהוות את הקרבה. למה? זרוע זה מקום הנחת התפילין, כך כתוב בחז"ל בגמרא במסכת ברכות. אמר רב יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר נשבע השם בימינו ובזרוע עוזו. זרוע זה מקום הנחת תפילין ביד. אותו דבר מופיע בשיר השירים, כחותם על זרועיך זה תפילין. אומרת הגמרא במינוחס, אין לו זרוע פטור מן התפילין. מקום התפילין שבראש נקרא קודקוד, כמו שנאמר בעירובין, בין עיניך זו קודקוד, היכה איפה בקודקוד? אמרי דבר רבי ינאי, מקום שמוחו של תינוק רופס. זאת אומרת שהמקום של הנחת תפילין ביד נקרא זרוע, והתפילין שבראש נקרא קודקוד. בני גד ובני ראובן, בני גד כשהם הרגו את האויבים שלהם, אומר משה רבינו, וטרף זרוע אף קודקוד. הם לקחו את המקום של הנחת התפילין, ובזה הם ניצחו את אומות העולם. הקרבה המיוחדת של כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, באה לידי ביטוי בתפילין, מלמדים אותנו רבותינו, בגמרא במסכת סנהדרין. אומרת הגמרא, בשעה שאדם מצטער, שכינה מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי. ברגע שהקדוש ברוך הוא, אדם רואה אדם מצטער, נמצא באיסורים, אז אין לו את הקרבה אל הקדוש ברוך הוא. איפה זה בא לידי ביטוי? קלני מראשי, קלני מזרועי, בתפילין של יד ובתפילין של ראש, זה החיבור שיש לקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. בא נתיבות שלום מסלונים, הוא אומר דבר נפלא, למה אסור להקדים תפילין של יד, תפילין של ראש לתפילין של יד? ידוע לכולם, הוא כותב, שישנו יהי רצון שאומרים אותו לפני הנחת תפילין. ביהי רצון הזה אנחנו אומרים, שאנחנו מניחים את התפילין על היד כנגד הלב, לשעבד בזה תאוות ומחשבות ליבנו לעבודתו יתברך שמו, ומניחים על הראש כנגד המוח, שהנשמה שבמוחי עם שער חושי וכוחותיי היא משובטים לעבודתו יתברך שמו.
אומר הנתיבות שלום איסלונים, כדי לדעת לצאת למלחמה צריך לחבר את היד עם הראש. אי אפשר שבן אדם יהיה לו מחשבה שהוא דבוק בקדוש ברוך הוא רק בראש, אבל זה לא בא לידי מעשה, ואי אפשר בן אדם שיעשה פעולות במעשה בלי שהוא דבוק בראש. לכן חייבים ראש וידיים, דברי הנתיבות שלום מסלונים. בא הספר ילקוס הגרשוני ואומר דבר נפלא. בפרשת בשלח כתוב, ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. שואלים חז"ל, מפני מה הגיע עמלק? אומרים חז"ל, ויבוא עמלק וימחם ישראל ברפידים, כי רפו ידיהם מן התורה. שואל הילקוט הראובני, רפו ידיהם מן התורה, לכן ויבוא עמלק? שיקבלו פרקינסון. אם רפו ידיהם מן התורה, שיתחיל לראות להם הידיים. איזה מידה כנגד מידה שמגיעים עמלק להילחם, זה תשובה לרפו ידיהם מן התורה. אומר, תשובה נפלאה ביותר. אמר הקדוש ברוך הוא, אם רפו ידיכם מן התורה, זה סימן שלא ראיתם אף פעם מלחמה. אם הייתם רואים מלחמה, לא היה לכם רפיון ידיים. למה? אומר הספר ילקוט הראובני דבר, ילקוט הגרשוני דבר נפלא. במלחמה יש זרוע יבשה. זרוע יבשה? לעומת זה יש גם את המפקדה הכללית. יש ראשי הצבא, הרמטכ"ל, אותם מפקדים בכירים. אי אפשר לנהל מלחמה עם מפקדים בלי חיילים, ואי אפשר לנהל מלחמה עם חיילים בלי מפקדים. חייבים להיות מחוברים. זרוע היבשה חייב להיות מחובר ביחד עם המפקדים. לכן, כשעם ישראל היה לו במחשבה, היו דבוקים מהקדוש ברוך הוא במחשבה. אם הקדוש ברוך הוא היו במחשבה, היו עם הקדוש ברוך הוא. היו עם המחשבה, עם הקדוש ברוך הוא, אבל לא בידיים. רפו ידיהם מן התורה. מה הם אמרו? מספיק שאנחנו דבוקים בקדוש ברוך הוא במחשבה. לא צריך את קיום המצוות בפועל, מספיק מה שנקרא דבוקים במחשבה. אמר הקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה מחשבה. אי אפשר תפילין של ראש בלי תפילין של יד, אין דבר כזה. צריך של יד ביחד עם של ראש, כמו שבמלחמה צריך מפקד ביחד עם חיילים. היות ורפו ידיהם מן המצוות, אומר הקדוש ברוך הוא, זה סימן שאתם לא מחברים את הראש עם היד ביחד. לכן ויבוא המלאק אליכם ישראל ברפידים. ומה היה התיקון? משה עלה לראש הגבעה, העם היה למטה, ובזה שהם היו, משה, הסתכלו על משה רבינו, היה מפקד עליון, והיה עם ישראל נלחם, בזה הם חיברו את הראש ביחד עם היד. רבותיי, כל זה הבאנו על פי הדברים שאמרנו מקודם. הגמרא אומרת במסכת נדרים דף למד ב', אחד הדרכים של היצר הרע להילחם באדם הוא להשכיח ממנו שיש הקדוש ברוך הוא. אם הוא הצליח להשכיח מהבן אדם שיש קדוש ברוך הוא, הוא ניצח בקרב. אדם ברגע שהוא זוכר את הקדוש ברוך הוא, הוא לא יעבור עבירה. כמו שכותב הרמ"א בתחילת השולחן ערוך, שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה המעלה הגדולה ביותר, אדם שזוכר את הקדוש ברוך הוא. מה עושה היצר הרע? אומרת הגמרא במסכת נדורים דף למד ב' עמוד ב', ואדם לא זכר את האיש המסכן ההוא. למה? בשעת יצר הרע, אומרת הגמרא, לדמסקר ליצר הטוב. ברגע שאדם עובר עבירה, השטן דואג להשכיח ממנו את הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא אומר. אם תזכור את הקדוש ברוך הוא, לעולם לא תחטא. אז מה הוא עושה? משכיח ממך. כותב הרמח"ל בספרו דרך עץ החיים, ואם הייתה הידיעה רחבה ועומדת על לב בני האדם, לא היו חוטאים לעולם, אך לא היה אפילו היצר קרוב עליהם ושולט עליהם, כמו שאינו שולט במלאכים. כותב הרמח"ל בספרו דרך עץ החיים, מלאך יכול לחטוא. איך יכול לחטוא? הוא יכול לטפס לגבהים שאסור לו לטפס, כך כותב היערות דבש. למלאך זה מותר להגיע רק עד קומה 3, למלאך זה מותר לטפס עד 5, מלאך זה מותר עד 7. כל מלאך בדרגה שלו רוצה לראות יותר גבוה. כמו שאמר הגאון מגיד מדובנה, אמר לו, רבי, הלוואי והיה לי את היצר הרע שלך. אמר לו, חס וחלילה. אמר לו, איזה יצר רע יש לך? מה יכול להיות? אמר לו הגאון מבינה, היצר הרע שלי הוא לטפס למקומות שאסור לטפס. זה היצר הרע שלי. יצר רע של מלאך, לראות במקומות שאסור להסתכל. אז למה מלאכים לא חוטאים? אומר הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא מולם. מי שנמצא הקדוש ברוך הוא מולם, אומר המהר"ל בדרך עץ החיים, אם הייתה הידיעה מונחת על הלב, לא היינו חוטאים. אלא מה? בא יצר הרע ומשכיח מאיתנו.
את החיבור שבין הראש ליד. בא יצרה ומנתק את החיבור שבין הראש ליד. הראש אומר לך יש קדוש ברוך הוא, היד היא זו שמבטאת את העבירות. אם אדם היה לא מנתק את השל ראש של יד, של יד מחובר לשל ראש ולא מנותק, כל מי שמחבר את הראש ליד יוצא למלחמה ונוצח. זה שבט גד, הניצחון על יצר הרע, שלא לנתק את הראש עם היד. אומרים לנו חז"ל, כי תצא למלחמה על אויביך. אתה יוצא למלחמה כנגד היצר הרע. חודש אלול הוא כנגד גד. גד הוא בגבורה. מה הגבורה של גד? לגד יש גבורה של וטרף זרוע הקודקוד. הוא טורף את הזרוע ביחד עם הקודקוד. למה? כי הוא לא מפריד בית של יד ושל ראש. הוא יוצא ראשון למלחמה. לימדנו הכתוב, פרשת כי תצא היא הפרשה שיש בה ריבוי המצוות הגדול ביותר שבתורה. פרשת כי תצא, פרשת יפת תואר, פרשת בן צורר ומורה, זה פרשה שעוסקת במלחמה כנגד היצר רע. וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, זה חודש אלול, לבכות על מה שפגענו במה שפגענו באבא. איך מתחילה הפגיעה? הפגיעה מתחילה בדבר אחד, מה שמצליח היצר הרע לנתק בין תפילין של יד לתפילין של ראש. הוא מצליח לנתק בין מחשבה שיש קדוש ברוך הוא בעולם ושיש מי שמעניש על מי שעובר על מצוותיו ויש מי שנותן שכר למי שמקיים מצוותיו. אם אדם היה זוכר בכל רגע את הקדוש ברוך הוא לא היה בלדה לידי חטא. למה הוא מגיע לידי חטא? בגלל סיבה אחת פשוטה, כי היצר הרע משכיח ממנו את הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא עושה. מה חובתנו? אנחנו כולנו ניגשים שבועיים לפני ראש השנה, כולנו יודעים שאין שכחה לפני כיסא כבודך, כולנו יודעים אשרי איש שלא ישכחך הוא בן אדם מתאמץ בך. מאושר הבן אדם שלא שוכח לרגע את הקדוש ברוך הוא, שלא מקדים את תפילין של יד לתפילין של ראש, שהקדוש ברוך הוא כל הזמן נמצא אצלו בראש. היצר רוצה לנתק בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אם לא תנתק בין התפילין של יד לתפילין של ראש, אם תהיה דבוק בקדוש ברוך הוא כל הזמן, תוכל להתגבר על חודש אלול וחשבת גד וטרף זרוע קודקוד. זה הכוח שיש לחודש הזה, להוריד את היד עם הראש ביחד. למה? כי אם תהיה דבוק בקדוש ברוך הוא יחד עם היד ויחד עם הראש, תצא למלחמה על אויביך, מבטיח לך הקדוש ברוך הוא, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. את כל מה שהוא לקח ממך, את כל העוונות, תוכל לחטוף חזרה ממנו, תוכל להחזיר לעצמך בתשובה מאהבה, להפוך את אותם זדונות, להפוך אותם לזכויות. בחודש הזה בתשובו מאהבו אפשר להפוך את כל העבירות לזכויות. מי מאיתנו לא יכול לנצל שבועיים להתקרב לקדוש ברוך הוא מאהבו, לחבר בחזרה את השל יד ושל ראש, ובכך נזכה בעזרת השם כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו, אמן ואמן.